חלק מכם, יש פה מישהו חוץ מרב משה שהוא נשוי? עוד לא, בעזרת השם בקרוב. אז זה דבר מאוד טוב, אני מאוד ממליץ, אני מאוד ממליץ על נישואין, שלא תחשבו שאני לא, ממליץ על נישואין וממליץ על ילדים, אבל, שלא תגידו שלא אמרו לכם, יש בזה מורכבות מסוימת. אמרתי את זה ככה, יש מורכבות מסוימת בנישואין, וחלק מהמורכבות, היא שיש כל מיני דברים שאתה עושה, שבתור רווק יכול להיות שלא היית עושה. כלים, זה, כל מיני, למרות שגם רווק, יש לך בית של זה, אבל כל דברים מהילדים פתאום, אני, אחד הדברים שהייתי צריך ללמוד הרבה, אני קראתי זה, כותר שהייתה גמישות בנפש, זה הרגע שאני יוצא מהבית, קבעתי עם החברותה שלי, הוא מחכה לי, אנחנו רוצים להמשיך מאתמול, מה שלמדנו, הכל מסודר, ובדלת, אשתי אומרת לי, אתה יכול רק להביא את הילדה מהגן? רק להביא את הילדה מהגן? מה זאת אומרת? זה מחריב לי את כל ה... כן, אין בעיה, מרדיק. תכף אני חוזר. הדבר הזה דורש גמישות בנפש. האפשרות לעצור קודם כל, לא להגיב, בתך הייתי מגיב, זה היה טעויות. לא שווה להגיב, בדברים האלה. תראו לאורך זמן שזה לא שווה להסביר למה אני לא יכול עכשיו, זה שהיא בגן בסדר, אבל כאילו, הסייעות לא יכולות להיות איתה עוד איזה חצי שעה, וזה לא, צריך להביא אותה. אז הנקודה הזאת של גמישות בנפש, רבנו פה מלמד אותנו איך שיהיה לך שלום, לא משנה מה קורה, והסוד פה הוא איך אני מוצא את השם יתברך בכל דבר. עכשיו, מה הכוונה? למה זה יעזור לי? תדמיינו לכם שאתם רוצים ללכת לאכול, אני לא כל כך מכיר מסעדות בירושלים, איזה בערך שלום היה? אימא זה טוב? אתם רוצים ללכת לאימא, ואפשרות שנייה מישהו אוהב משהו אחר? חצות. לא, משהו שאתה לא אוהב אבל. בורגראנש. בורגראנש אתה לא אוהב? טוב, אז אימא מול בורגראנש, בסדר? עכשיו באים אלה באדם, אומרים לו, לאן אתה רוצה ללכת לאכול? אז הוא אומר, אימא. ושמים אותו בבורגראנש, אז מה הוא ירגיש? אמרתי לכם, לא מתאים. אבל אם החבר הכי טוב שלך מגיע לביקור מארצות הברית, הוא נסע לשם, ואתה לא עומד פה, ואתה רוצה לספר לו על מדרשת זי, ואתה רוצה לספר לו, היית שבועיים עכשיו פה וזה, ואתה רוצה לספר לו, ואתה אומר לו, מה נשמע? הוא אומר לך, אני מת מרעב, אתה בא איתי שנייה לבורגראנש? אז מה תגיד לו? לא. לך אתה לשם, אם יהיה לך זמן בסוף הסיור, תבוא לאמא, אני יושב וחכה לך. אתה תגיד לו את זה? לא. יכול שתסביר לו למה אמא יותר כדאי לו, אבל אם הוא יגיד לך, לא, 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 תשמע, אני חייב בורגראנש, אני כשהייתי ילד, הייתי קונה את הספרדים משולש, הייתי קונה כאלה זה, ואני מכור לזה, אני כל השירות שלי בארצות הברית, מה שהביא אותי לארץ ישראל, זה החלומות על הבורגראנש הזה, הספרדי המשולש, עם הרטבים והזה, כל הזה, זה מה שמשך אותו חזרה לארץ. עכשיו הוא אומר לך, אני איזה אימא עכשיו, מה אימא? אימא יש לי בבית, אני לא צריך אימא, אני רוצה עכשיו המבורגרים. אז מה תגיד לו? יאללה בוא, למה? כי מה חשוב לך בסיפור איתו? הוא! אז אם אני מצליח למצוא את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, מה זה אכפת לי? מה אכפת לי עכשיו אם זה טיב או רק הוא? קל לדבר, ברגשות זה לא כל כך פשוט, אנחנו תכף נראה בתוך התורה מה עושים זה. אבל להבין את זה קודם כל בשכל. אם השם בא איתי, מה אכפת לי איפה אני נמצא?